מהו המזל שלכם? באסטרולוגיה המערבית, המזל הוא מערך כוכבים שנקבע על ידי תאריך יום ההולדת שלכם. אבל לפי גלגל המזלות הסיני, שנגסיהו בסינית, זהו השאווישנג, כלומר בעל החיים ששייך לשנת הלידה שלכם. ומתוך המיתוסים הרבים שמסבירים את מזלות החיות ואת הסדר שלהם, המיתוס המפורסם ביותר הוא הסיפור של המרוץ הגדול. יודו, קיסר הירקן, שליט השמיים, רצה למצוא דרך למדוד את הזמן, ולכן הוא ארגן מרוץ. 12 החיות הראשונות שיעברו את הנהר יזכו במקום בגלגל המזלות לפי סדר הגעתם. העכברוש קם עם מזריחה כדי שיהיה לו יתרון בתחילת המרוץ, אבל בדרך לנהר הוא פגש את הסוס, הטיגריס והשור. מכיוון שהעכברוש היה קטן ולא שחה היטב, הוא ביקש עזרה מהחיות הגדולות. הטיגריס והסוס סירבו לבקשה, אך השור טוב הלב הסכים לשאת את העכברוש לצד השני. אולם בדיוק כשהם עמדו להגיע לצד השני, העכברוש קפץ מראש השור והבטיח לעצמו את המקום הראשון. השור הגיע למקום השני, והטיגריס העוצמתי למקום השלישי. הארנב, שהיה קטן מדי כדי לשחות נגד הזרם, קיפץ בזריזות על האבנים והענפים והגיע למקום הרביעי. אחריו הגיע הדרקון שהיה יכול לטוס לצד השני, אבל עצר כדי לעזור לכמה חיות בדרך. ואז הגיע הסוס, שחצה את הנהר בדהירה. כשהוא הגיע לצד השני, הנחש שבר אותו בזחילה. הסוס המבוהל עמד על רגליו האחוריות, וכך הנחש הגיע למקום השישי. קיסר הירקן הביט בנהר וראה את הכבשה, הקוף והתרנגול על רפסודה. עובדים יחד כדי לדחוף אותה דרך העשב. כשהם הגיעו לצד השני, השלישייה הסכימה לתת את המקום השמיני לכבשה, שהייתה הכי רגועה ושלווה משלושתם, ואחריה היו הקוף והתרנגול. למקום הבא הגיע הכלב, שטיפס במהירות לגדה. הוא היה שחיין מעולה, אבל השתעשע במים במשך זמן רב, ולכן הצליח להגיע רק למקום ה-11. למקום האחרון הגיע החזיר, שהיה רעב ועצר כדי לאכול ולישון לפני שהגיע באיטיות לקו הסיום. וכך, כל שנה משויכת לאחת החיות לפי סדר זה, והמחזור מתחיל שוב כל 60 שנה. למה 60 שנה ולא 12? ובכן, לוח השנה הסיני המסורתי מורכב משתי מערכות חופפות. החיות בגלגל המזלות שייכות למערכת 12 הענפים הארציים, שיארדיצ'ו בסינית. מערכת נוספת, 10 הגזעים השמימיים, שיקנגן בסינית, קשורה לחמשת היסודות הבסיסיים של מתכת, צ'ין, עץ, מו, מים, שוי, אש, הואה ואדמה, טור. לכל יסוד משוייך יין או יאנג, וכך נוצר מחזור של 10 שנים. כש-12 החיות של הענפים הארציים מותאמות לחמשת היסודות, יחד עם יין או יאנג של הגזעים השמימיים, נוצרות 60 שנה של צירופים שונים, שידועים כמחזור הענפים והגזעים, גנג'י בסינית. המזל של אדם שנולד ב-1980 הוא יאנג מתכת קוף, בעוד שהמזל של אדם שנולד ב-2007 הוא יין אש חזיר. למעשה, יכולה להיות לכם גם חיה פנימית, שמבוססת על חודש הלידה שלכם, חיה אמיתית שמבוססת על תאריך הלידה שלכם, וחיה סודית שמבוססת על שעת הלידה שלכם. ייתכן שהמרוץ הגדול קבע אילו חיות הונצחו בגלגל המזלות הסיני, אבל כשהוא התפשט ברחבי אסיה, תרבויות אחרות שינו אותו כדי לשקף את התרבויות שלהן. אם אתם מסתכלים על גלגל המזלות הווייטנאמי, ייתכן שתגלו שאתם מזל חתול ולא ארנב, ואם אתם בתאילנד, נחש מיתולוגי שנקרא נגה מחליף את הדרקון. בין שאתם מאמינים או לא למה שגלגל המזלות אומר על התכונות שלכם, בהחלט ניתן ללמוד ממנו הרבה על התרבות שממנה הוא מגיע. אם למדתם משהו מהסרטון, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.